טוב, בואו נתחיל. מדברים עכשיו על המשחק עיר בין ממדים. שוב מזכיר, משחק שמבוסס על חידות. בן אדם מגיע לעיר, העיר עוברת בין ממדים, בין ממד של פנטזיה לממד עתידני, לכל אחד מהממדים חוקים שונים, פיזיקה שונה, מכניקה שונה וכולי. הוא צריך בעצם להשתמש בכל הכלים האלו בשביל לפתור חידות. ולגלות כמובן את הסיבה לשינויים בעיר. הרמה הראשונה, הרמה מאוד פשוטה, מגיע לעיר, צריך לגלות סיסמה מסוימת. הוא רואה בכיכר העיר, בעזרת איזשהו NPC שיגיד לו כנראה, שיש שלט עם מספרים, אבל חלק מהמספרים מחוקים. רעיון, הוא צריך להמתין בעצם ללילה, שהמימד ישתנה, ואז הוא יכול לראות את המספרים בעצם שהיו מחוקים, כי הם יופיעו בעצם במימד האחר. מה המסקנה פה? תשתמש בכלים האלה במעבר בין ממדים בשביל לפתור חידות. די פשוט. רמה קלה, הרמה הבאה, זה בעצם הרמה שבו אנחנו נמצאים עכשיו לפני גשר שבור ואנחנו רוצים לעבור אותו. הגשר נמצא כביכול נגיד בעתיד, ואנחנו לא יכולים להשתמש בכלים מהעתיד בשביל לבנות את הגשר מחדש. אנחנו צריכים להשתמש בכלים מהעולם הפנטזיה. מה הכוונה? נגיד אנחנו יכולים להשתמש בגפן, בעלי גפן, בשיא הכפנים, שיהפוך לגשר שעליו נוכל לעבור. את השיח הזה נוכל להשיג רק בעולם פנטזיה, אבל אי אפשר לגדל את השיח הזה בעולם פנטזיה בגלל שאנחנו נשתמש במנגנון חדש. מנגנון חדש יהיה מנגנון של זמנים. מנגנון הזמנים בעצם מאפשר לנו לבצע פעולות מהר יותר. צריך לתקן, הזמן כביכול לפי מנגנון הזמנים עובר מהר יותר בעולם העתידני, אבל עובר הרבה יותר לאט בעולם הפנטזיה. לכן דברים שבאופן הגיוני, באופן לוגי, יצטרכו זמן בשביל לקרות, כמו גדילה של צמח, יעבדו בצורה נכונה יותר בעולם העתידני. זה למה הוא יצטרך להביא את הגפנים מעולם פנטזיה לעולם העתיד, לגדל שם את הגפן ולעבור את המכשול הזה. הרעיון הוא פשוט להכניס פה עוד מנגנונים גם ברמה השלישית. מנגנון נוסף שאנחנו מכניסים זה מנגנון אלכימאי של איך הוא עכשיו יכול לבצע קראפטינג, איך אנחנו יכולים עכשיו לייצר בעצם כלים, שיקויים וכולי בשביל להשיג מטרות ספציפיות. אנחנו מכניסים גם חידות, כתבי חידה בשביל למצוא בעצם מה המרכיבים הנכונים שאנחנו רוצים להשתמש בהם, ואנחנו מדברים פה גם על חידות בין-ממדיות. מה הכוונה? במשל, מה שכתבנו פה, ברמה השלישית הוא צריך בעצם לפתוח דלת מסוימת. הבעיה היא שהוא צריך שהדלת הזאת כרגע הוא יכול לראות, הוא צריך כמובן להכין את החומר המבוסס בשביל לפתוח את הדלת, אבל בשביל להשתמש בחומר הזה הוא צריך להציב אותו בנקודות מסוימות בדלת. הנקודות האלה לא יהיו רשומות במקום מסוים, אלא הוא צריך להשתמש גם במידע מהעולם העתידני וגם בעולם הפנטזיה בשביל לגלות בדיוק איפה הוא צריך לשים את החומר הזה. הרמה הרביעית היא רמה הרבה יותר קשה. בעצם אנחנו לא מוסיפים פה עוד מנגנונים, אנחנו משתמשים בכל המנגנונים שעד עכשיו השתמשנו, מוסיפים כמובן גם אלמנט של זמן, אנחנו מוסיפים חידות, ואנחנו מוסיפים פה גם בעצם רעיון של זה לא רק חידה בודדת, אלא זה חידה בהמשכים. כלומר, הוא לא צריך לפתור רק בעיה אחת, אלא צריך לפתור הרבה מאוד בעיות שונות, שכולם מתכנסים בתוך בעיה אחת, שגם אותה בסופו של דבר יהיה לה איזשהו מנגנון של זמן שצריך לפתור לפי הדרישות. זהו, זה מבחינת עיר בין ממדים. אוקיי, אז יש 4 רמות למשחק, כמו לפי המטלה. הבאתי שמות לכל רמה. רמת מדריך נקראת הצד הראשון, הרמה קלה לחבר חדש, רמה בינונית האתגר הראשון, ורמה הקשה פחד מול כוח. הרמת קושי עולה באופן הדרגתי בין הרמות, הכלבים נעשים פחות צפויים, הסביבה היא יותר רועשת בין כל רמה לרמה, והשליטה מול הכלב נהיית יותר קשה. ברמה הראשונה, השחקן לומד את הבסיס. הוא לומד כאילו את התנועה של השחקן, לתת חטיף, פקודה ראשונה לכלב. זה רמה יותר רגועה, כאילו שהוא ילמד את המשחק ואיך להתנהל. ברמה השנייה, יש כבר סביבה פתוחה יותר. זה נמצא בפארק קטן, עם קצת, ילדים קצת מסתובבים וכאלה, משהו רגוע עדיין. השחקן צריך לשמור על רוגע, ליצור אימון עם הכלב, בעזרת שתי פקודות, שב והרצה. הכלב עצמו הוא כבר, ברמה הראשונה הוא גור, כאן הוא כבר טיפה יותר בוגר, אבל הוא לא כלב בעייתי. אחר כך, ברמה השלישית, בשלב הזה יש יותר לחץ. המגרש הוא באילוף בהיר, שיש הרבה רעש מסביב, הכלב הוא כלב חשדן יותר, צריך לתת פקודות, רצף של פקודות, שב, יישאר ובוא. אם השחקן ייתה פעמיים, מד האמון ירד באופן משמעותי. אם הפחד עולה, ממש עולה, אז הוא יכול לבצע עצירה מודעת. בעצם הוא עוצר ל4 שניות, ואז במשך כל שנייה ירד 4% ממד הפחד, וככה הוא השחקן כביכול יירגע. הירידה הזאת יורדת עד מקסימום של כאילו עד 40% ממד הפחד, וככה נוכל להמשיך הלאה. בשלב הרביעי, זאת הרמה הקשה ביותר. המתחם המתחם לאילוף הוא נמצא גם בחוץ, יש רעש מאוד חזק בשביל להפריע לאילוף של הכלב, שהכלב יהיה פחות מרוכז. הכלב עצמו הוא כלב תוקפני, היסטוריה של קרבות, הוא משתתף בקרבות של כלבים, וקשה להעליף אותו. השחקן צריך לזהות סימני לחץ אצל הכלב, ואז להגיד נכון לשמור על שליטה מול הכלב. אם התזמון נכון של הפקודות שלו, אם התזמון לא נכון של הפקודות שלו, אז מד האימון ירד משמעותי. הכלב קשה לו לתת אימון בבני אדם, אחרי כאילו יש לו עבר קשה. ו... וזהו בגדול על הרמות.
טוב, בואו נדבר על המשחק האחרון, One Punch Left. אני אעשה את זה זריז, כי ממש אנחנו כבר עברנו את מגבלת 5 דקות. בכל מקרה, המשחק שלנו זה משחק סטלף עם בלשנות, עוקב אחרי דמות שמנסה לשרוד בעולם פוסט-אפוקליפטי. הוא מתעורר בבית חולים, דימנציה, לא זוכר איפה הוא ומה קרה לו, והוא בעצם מנסה לחקור גם מה קרה לעולם ומי הוא ומה קרה למשפחה שלו. ברמה הראשונה, הדמות שלנו מתעורר בחדר טיפול סגור, כמו שאמרנו, לומדת פעולות בסיסיות, איך לזוז, איך להתחמק, איך להתגלגל, להתעופף, להסתתר, לקרוא רמזים וכולי, להרים חפצים. הוא מוצא כרטיס עובד שמאפשר לברוח מאגף האשפוז, ובעצם ככה אנחנו מתחילים את המשחק שלנו. ברמה השנייה, אנחנו מתקדמים דרך חדר המיון. פה אנחנו צריכים בעצם להתחיל להתחמק באמת מזומבים. עכשיו, שוב אמרנו, אנחנו רוצים שהמשחק יהיה יותר בסגנון של סטלף, פחות קרבות. השחקן יצטרך להשתמש בלוח החשמל כדי לפתוח את דלת החירום, מבלי להפעיל את האזעקה. זה כמובן הולך להיות גם חידה שרשמנו את הקונספט שלה בשלבים עצמם. אה, בכל מקרה, ברמה השלישית, השחקן יצא לראשון לרחוב, בעצם הוא ינוע שם בין מכוניות, סמטאות, ינסה להתחמק ממעקבים, זומבים, מצלמות וכולי, יאסוף רמזים על העיר, מפענח את כל הכניסה בשביל להיכנס לבניין שבו המשפחה שלו גרה. הוא אסף בעצם את המידע הזה בשלב הראשון עוד, לא אמרתי את זה קודם. אנחנו מתכננים שהוא ימצא שם פתק שהמשפחה שלו השאירה לו, או משהו בסגנון הזה, ככל הנראה פתק, כרגע זה מה שאנחנו רוצים להשתמש בו. בכל מקרה, ברמה האחרונה, בעצם אנחנו כבר מגיעים לבית, הוא מטפס על בניין מלא בזומבים, הוא צריך לנטרל את האזעקה של דלת הדירה כדי שכשהוא ייכנס הוא לא יהיה מוקף ויותקף על ידי הזומבים. בתוך הבית הוא צריך לפתור חידות זיכרון משפחתיות שבעצם מגלות סוף סוף מה קרה לבני המשפחה שלו. זהו, זה מהבחינה הזאת. עכשיו, מה בעצם אנחנו רוצים לומר מבחינת עצימות? בעצם ככל שאנחנו מתקדמים במשחק, ככה אנחנו גם צריכים להתחמק מיותר זומבים, כלומר רמת העצימות נהיית הרבה יותר גבוהה, כלומר השחקן יצטרך להפעיל גם היגיון ולהפעיל בעצם להפעיל את הראש בשביל להבין איך להתחמק ממצבים, איך לעבור שלבים מסוימים. לא הכל יהיה מאוד ברור וחד וחלק. סיפור גם כמובן יתקדם לשיא רגשי, השחקן יגלה מה קרה למשפחה שלו בסופו של דבר. כמובן שיש משאבים דלים שיכולים לבצע לחץ מתמשך על השחקן, על הדמות, למשל פציעה מתמשכת, כי בסופו של דבר זה לא GTA פה, הוא לא יכול פשוט להתרפא על ידי שהוא ממתין 10 שניות. בעצם שימוש בתחבושות או בכל כלי אחר, זה משהו מוגבל, אין לו כמות אינסופית מהם. וכמובן טעויות שהשחקן יכול לבצע, כמובן יביאו לתוצאות הפוכות ממה שהוא מקווה, וככל הנראה לריסטארט, אבל אנחנו נשים כמובן רמזים של איך אפשר להימנע מהם בעתיד.